ערב טוב, שבת שלום, וברוכים הבאים למועדדון. היום ערב שבת, נכון? סוף סוף נוכל לנוח מכל העבודה הקשה שלנו בכל השבוע. וואי, איך קד שטרלנה. נשבע לכם, אני לא מבדיל בין הימים. אינשאללה תחרג. ואני שמח שעוד מעט גם הספרים מתחילים לעבוד, כי התחלתי לחשוב שאולי אני אעשה צמות. בכל אופן, אני רציתי היום לספר לכם על כמה ביטויים בעיראקית ולהסביר אותם. יש ברכה שאני לא יודע, אני לא זוכר האמת אם סיפרתי לכם עליה או לא. איך אומרים מה שלומך בעיראקית? אומרים אשלונק, נכון? אשלונק, אשלונק, אשלונק. מה זה אשלונק? זה איך הצבע שלך, לון זה צבע. אז אני שואל מישהו, איך הצבע שלך? כן? והוא צריך לענות לי בסדר, כאילו מליח. מה זה קשור לעניין של הצבע? כי פעם הייתה בעיראק מגפה של צהבת, ובצהבת, במגפה הזאת, אנשים לפי דרגות שונות של מחלה, היו, הצבע שלהם היה בהתאם. אז כשאני שאלתי מישהו איך הצבע שלך, השאלה, כאילו, אתה בריא? אתה חצי בריא? זה משהו כזה, וזה השתרש. איזשהו ביטוי שהוא אולי להרבה מכם ישמע מוזר, זה בלערבה. מה זה בלערבה? הכוונה היא ככה, בוא נגיד שאני פגשתי איזשהו חבר, והחבר רואה את השעון שלי, יגיד לי, וואו, השעון שלך יפה. אז אני מטעמי נימוס, אני צריך להגיד לו בלערבה, להוריד את השעון ולהגיד לו, קח את זה במתנה, אם אתה מוסחם בעיניך לבריאות. עכשיו, עוד לא קרה לי שאמרתי את זה, וכאילו זה מעין חצי בדיחה, אף אחד לא מתכוון לזה ברצינות, לא הנותן ולא המקבל. אבל אצל הערבים הסיפור הוא אחר, וזה גם בא מהעניין של של תרבות הבדואית של אירוח, כי כאילו האורח הוא כל כך חשוב שאנחנו רוצים לשמח אותו. זה באמת, יש פה כמובן הגזמות, אבל אם ערבי מוסלמי בא ומצא לך, אומר לך, אתה אומר לו שעון שלך יפה, אומר לי, קח אותו בלערבה, ואני לא מסכים, אז הוא נעלב. הוא נעלב כי אני לא הסכמתי לקבל את המתנה שלו. עכשיו יש פה דרגות של אלבון. אם הוא מאוד נעלב, אם הוא אומר, כאילו, מראה לך שהוא נעלב, אם הוא מאוד נעלב, אומר לך בשוארבי. כלומר, אם אתה לא מסכים לקחת מה שאני מציע לך, אני הולך ומוריד את השפם. ואתם יודעים, השפם אצל הערבים זה שהוא סימן של גברות, זה סימן מאוד חשוב ואסור לזלזל בו. אז הוא אומר לך, אם אתה לא, אני הולך, כאילו אני מעניש את עצמי. עכשיו יש משהו סופר סופר למהדרין. הוא אומר לך, אתה לא לוקח את השעון? בטלג. בטלג, כאילו אם אתה לא תיקח את זה, אני הולך ומתגרש מאשתי. ברור שזה באמת אבסורד, לחי בי יושבת בבית, פתאום בא, אומר לך, את מגורשת. למה? כי עודד לא הסכים לקחת את השעון שלי. אני, כלומר, הסיפור הזה הוא קיים, מידת החומרה, אני לא שמעתי על מישהו באמת ממש את האיום הזה, אבל זה הכל עניין שכמה אני רוצה לתת לאורח. שוב, כמו האהלן וסהלן וכל מיני ביטויים אחרים שבאים מהתרבות הבדואית. אוקיי, יש משהו שאנחנו רגילים, נגיד ילד נפל, מה אנחנו אומרים? סמאללה, סמאללה. מה זה סמאללה? זה اسم الله.
שם האל, כשם אלוהים, אוקיי? עכשיו, יש כאלה שממשיכים, לא רק اسم الله, اسم الله חולק. חולק זה מסביבך. עכשיו, אתה אומר למישהו, اسم الله חולק, אתה לא אמרת שום דבר, כאילו, שם אלוהים מסביבך, אבל מה יש מסביבך? אז לעזר, اسم الله חולק, לעזר. לעזר זה עזרה הסופר. ויש כאלה שעוד ממשיכים, اسم الله חולק, לעזר אחו מריאן. כנראה של... עזרא הסופר הייתה לו אחות, קוראים לה מרים, אני לא בדקתי את זה, אבל זה כל הברכה, או תקראו לזה מה שאתם רוצים, סמאללה חולק, לעזר אחו מרים. אתה מספיק, זה סמאללה. אגב, כל ה... נגיד, אנחנו רגילים להגיד, וואללה, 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 זה ואלוהים, כאילו, וואללה, אני נשבע באלוהים. לא כל כך מתייחסים, או יאללה, מה זה, יא אללה, זה כאילו, אני גם... נעזר באלוהים שייתן לי כוח לעשות יאללה, כאילו שאלוהים יעזור לך לעשות את הדבר שאני רוצה מיד. אוקיי, יש עוד איזושהי ברכה שאנחנו אוכלים, דיברתי על זה, שאוכלים משהו ורוצים לברך מי שבישל, כן אני זוכר שאמרנו אשתידק שיחיו הידיים שלך. אבל אם אני אמרתי משהו שבאמת ככה מאוד מאוד יפה ואנשים מאוד מאוד נהנים, אז אומרים לבלה סמק, לבלה סמק, בלה זה יתקלקל, כאילו יתיישן, אז שהפה שלך לא יתיישן, שכאילו תמשיך ולהגיד דברים טובים ונעימים. עכשיו משהו, ברכה שבאמת מצביעה גם על ה... על צורת החשיבה של יהדות עיראק, איך מברכים שנולדת בת, אתם יודעים? במיוחד אם היא בהתחלה, כאילו בא, אז ברכה היא על הרס אל בנין, כאילו אוקיי, קיבלנו אותה בתור בת, אבל שעל הרס, שמיד מאחריה יבואו בנים. אז כאילו אוקיי, קיבלנו את העונש במרכאות, אבל אנחנו מקווים שבהמשך יבואו הבנים. טוב, אלה היו כמה ביטויים, אני חושב שאולי חידשתי לכם משהו, אולי לא, אבל זה דברים נחמדים, ואנחנו עוד נמשיך עם זה. אז שיהיה לכם שבת שלום, יטעיקם עיפי, אמין, רבי, תשמרו על עצמכם, ושווה לך תפרג, אינשאללה. השבת שלום וברוכים הבאים וחוזרים למועדלון.